דרך ההוראה החדשה מציבה הרבה אתגרים. האתגר הגדול הוא קודם כל לשנות את הראש. למידה משולבת פרויקטים היא למידה מסוג אחר. זה שינוי תרבותי. למידה יותר מגוונת ויצירתית. התלמיד בעצם מבסט את תהליך הלמידה שלו. הילדים מאוד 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 ממוקדי למידה, מכווני למידה, מבצעים הרבה מאוד תהליכי הערכה. יש הצגות למידה תוך כדי. הרעיון בגדול הוא הבניה של הידע אצל הלומד, שלא באופן חיצוני, שזה בא ממנו. הכיתה בלמידה משולבת פרויקטים נראית אחרת. אנחנו רגילים לראות מורה עומד מול תלמידים. כשהם יושבים וכותבים, מקשיבים, מצביעים, וזו התמונה שבדרך כלל רואים כשנכנסים לכיתה. המורה הוא מתווה את הדרך ומקבל את התלמידים. המורה הוא מנחה, הוא מסתובב ביניהם ומסייע להם. יש הרבה יותר עצמאות, המורים מלווים אותנו ועוזרים לנו, אנחנו תמיד יכולים לגשת למורים. מורה יושב עם קבוצת ילדים, מדבר איתם בגובה העיניים, משוחח איתם. הקשר האישי הרבה יותר עמוק מאשר בהוראה הפרונטלית, שבה המורה רואה 35 ילדים בכיתה, לא מצליח אפילו להביט על כולם באותו שיעור, בוודאי שלא להגיע לכל אחד מהם בכל שיעור. למידה משולבת פרויקטים גורמת לי להכיר טוב יותר את מכלול התכונות של התלמידים שלי, על כל הכישורים, מכיוון שהלמידה מצריכה הרבה מאוד כישורים, הן בלמידה עצמה והן בהפקת התוצר הסופי, או תוצרי הביניים, כל תלמיד יכול למצוא את המקום שבו הוא יכול להשתלב ולתרום את חלקו בצורה הטובה ביותר. השינוי הגדול הוא שאנחנו ממוקדים הרבה יותר בלמידה ולא בהוראה. מה שמאוד מיוחד גם בלמידה הזאת זה שהיא משלבת יצירה ואומנות. פה יש איזשהו מערך שלם שמאפשר לי שיח אחר עם הילדים. הלמידה משולבת הפרויקטים דורשת הרבה אחריות, גם בתור יחיד וגם בתור אחד בקבוצה. האחריות היא שלהם, הם תורמים, הם לוקחים חלק פעיל בלמידה עצמה. אתה חייב לעבוד כל הזמן. אתה פתאום נהיה מאוד רציני, אתה משקיע, אתה מרגיש שכל האחריות עליך, כל ילד וילד, זה לא תלוי רק במישהו אחד. פתאום צריך לעבוד בקבוצה, לסגל הרגלים שאני סומך על אחר, מקשיב לאחר. זה מאוד קשה, זה מאוד קשה להם, ואני מסבירה להם שזה לא לפרויקט בהיסטוריה, זה לחיים. דורש מאיתנו יכולות חברתיות של עבודה בקבוצות, יכולות שישארו אותנו לכל החיים, וגם מחויבות כלפי כל הקבוצה וכלפי לוח הזמנים. בלמידה משולבת פרויקטים התלמידים יותר מעורבים בתהליכי למידה בהשוואה ללמידה מסורתית. במעבדה בעצם יורית עובדת על הנושא של כוחות פיזיקליים וכו', ואנחנו פורטים את זה לפרטים בנושא של הכנת ציוטוטים, סקיצות, דגם, ואחרי כן בעצם בעזרת טכניקות שאנחנו לומדים בסדנה של כל המיומנויות, ניסור ושיוף וקידוח וחיבור וגימור וכו', בעצם הילדים מביאים את העבודה, את הפרויקט למימוש סופי. אז בעצם הם מממשים את הידע שלהם על דברים מהחיים, הם רואים את זה קורה. יש תהליך של הפנמה טובה יותר של הדברים, גם ממקום של העניין וגם כי באמת זה לא ממקום של מורה שמגיע ומסביר לך, אלא אתה זה שקורא. אז יש פה איזשהו תהליך של בחירה, ואז זה הופך את זה למשמעותי יותר. אנחנו יכולים להראות לעצמנו איך הדברים פועלים במקום לקרוא את זה מספר. יש להם הזדמנות ליצור משהו שלהם שהם ממש מעורבים בו, ממש מעוניינים בו. נותן לנו יותר מוטיבציה להמשיך ללמוד, בגלל שזה מאוד מעניין. במהלך הלמידה יכולנו לבחור על מה להתמקד, יכולנו לבחור איך ללמוד, איפה ללמוד, וגם כיצד להציג את המידע שלמדנו. הפרויקטים המשולבים בתהליך הלמידה הם מעשיים, הם רלוונטיים, הם מחוברים ושייכים לעולם האמיתי, העולם שמחוץ לכותלי בית הספר. האותנטיות שבהם יכולה להתבטא באופי המשימות, בהקשר שבו נעשה הפרויקט, באנשים המעורבים בו, בתוצרים שהתלמידים מייצרים, ובקשר עם עולם המבוגרים. התוצרים מוצגים בפני אחרים לשם הערכה ושיפוט, ולכן הם מחייבים הקפדה על אמות מידה גבוהות של איכות הביצוע. לתוצרים יש תפקיד מהותי בתהליך הלמידה. הם מגבירים את המוטיבציה של התלמידים ומבטאים את ההבנה שלהם בתחום הנלמד ואת הכישורים המעשיים שנדרשים מאוד בעולם שמחוץ לבית הספר. הקשר עם המורים הוא קשר הרבה יותר אישי והרבה יותר משמעותי.
וזה משפיע. אני כל הזמן איתם, אני מכיר אותם הכי טוב. התלמידים עובדים בצוותים. זה דבר מאוד לא פשוט, זה נראה טריוויאלי, אבל זו משימה מאוד לא פשוטה. אתה חייב לשתף פעולה כדי שהפרויקט גם יצא טוב, וגם בעזרת זה יוצר חברויות חדשות. אני מציג את הפרויקט בפני אנשים. התלמיד מבצע משימות קטנות לאורך כל הדרך. עוזר לו להפנים את הדברים הרבה יותר טוב, מסתם לשנן לקראת מבחן. אז הוא מציג פרזנטציה. הוא דולה בעצם מהעבודה את הדברים המרכזיים, ולאחר מכן הוא בונה בית מדרש. הוא נדרש להעביר את זה לילדים אחרים. אז זה הרבה מעבר לכל דבר שאתה משנן אותו, אלא אתה פשוט חוקר, ואז אתה מיישם את זה גם על עצמך וגם עם אחרים. כל מורה בוחר את הנושא מתוכנית הלימודים, פרק מתוכנית הלימודים, מפתח אותו ומעשיר אותו באמצעות קשר עם מומחים מהקהילה, שאני רואה בזו הזדמנות נהדרת, גם למורה וגם לתלמידים, להכיר אנשים שסובבים אותם, שלפעמים פוגשים אותם אך ורק על גבי דפי החדשות, בטלוויזיה, מהעיר עצמה. כשאני מלמד אחרים בהצגת הלמידה, אני בעצם מאוד גאה בעצמי, כי אני מבין עד כמה אני הבנתי את החומר, וכמה למדתי, וכמה אני יכול להעביר גם לאחרים. אני נדרשת להרבה מאוד למידה, אז זה סוג של התחדשות. הלמידה משולבת פרויקטים גם מזמנת למידה משותפת של מספר מורים, הידברות של צוות מורים סביב בנייה של תוכנית הלימודים הזו, וההידברות הזו מפרה מורים. כל מורה תורם מהיכולות שלו, מהחוזקות שלו, ונתרם ממורים אחרים. הרבה יותר מעניין אותי מה שאני עושה. והשינוי מבחינתי הוא אתגר מקצועי גדול. היכולת להיות הכי יצירתי בעולם ולפרוץ את כל הגבולות שאנחנו מכירים של ההוראה הרגילה. דרך הלמידה הזו בפירוש עניין של מימוש חלום. ומשם השמיים הם הגבול, וזה מדהים לראות את זה.